אדם בעולם הזה למה דומה? רבותיי, אנחנו רוצים להמחיש קצת את העולם הבא. איך ממחישים את העולם הבא? בואו תראו איך אני ממחיש לכם העולם הבא. אדם אחד הלך לים, עלה על המזח, הלך לדוג. איך הולכים לדוג? באים, עים, הוא בא עם תיק, יש לו בתוך התיק את כל הציוד שהוא צריך, קרסים, סביבונים, עופרת, מה שנקרא משקולות, כל מה שצריך, חוטים, הכל הוא מסודר, מאורגן, גם אם יבוא דג, יחתוך לו את החוט, הוא יביא, יש לו. מסודר. יש לו קפה, יש לו תה, יש לו זה, יש לו סיגריות, מסודר, בא עם תיק מתקפל, עם כיסא מתקפל, הולך ליד המזח, חופר, הוא לא פרח דג עכשיו עם תירס בים. תירס בים הוא יוציא סרטנים, הוא רוצה להוציא דגים. הולך ליד המזח, הולך שם בצד, חופר, מוציא תולעים כאלה. חותך את התולעים לחתיכות, אתם יודעים שמה שיש בשלשול, בתולעת שנקראת שלשול הארוכה הזאת, שאתה חותך אותה, אחד הפלאים של הבורא, תחתוך אותה לשמונה, כל חלק בפני עצמו ילך ויחיה לבד. פילי פלאות. כל חלק חי בפני עצמו. הוא לוקח את האלה כשהם חיים, אומר להם, חיים כוליכם היום, מביא אותם למזח, פותח את הבוס, מוריד את החוט, 7 מטר, בוס, מבסוט מהחיים, שם מצוף, לוקח את הקרסים, 3 קרסים, איך תדע, אולי יש בזה עניין כנגד 3 אבות, אולי יש סיכוי בעזרת השם, שם 3 בכל קרס, שם תולעת חיה. ירד למשק, ירד למים, אתה רואה את המצוף? ראיתם את המצוף בים, מי שמסתכל מקבל סחרחורת בכאב ראש נהיה לו. מה הוא מחכה? מה מחכה הדייג? שקיעה? יש שקיעה, אפשר להתפלל מנחה. הכל בסדר, מחכה לשקיעה. מתי יש שקיעה? למטה יש תולעים, התולעים חיות. כל תולעת מתפללת 18. עושה לדג, בוא יא אחוי, בוא, אוכל בחינם, מה אתה פרייר, בוא. בתולעת בצד השני מהמשולש השני, בוא, והיא מפה, בוא. בואי נה, זה קוסם לי, זה וואו, אח שלי בחינם, אני רץ על זה. רוץ על זה. בוא נסתכל קצת ממבט למטה, לא מבבטו של הדייג, מבבט תחתון כאן. כל התולעים עושות ככה, מה התולעת אומרת לדג? בוא, אם תאכל אותי, זה ששלח אותי יאכל אותך, בוא. בוא אח שלי, בוא. בא דג רבותיי, דג צעיר, בן 17, עם קוצים, יש לו עגיל, פנקיסט, יש לו קעקועים, בא עם טימברלנד. פסוט הבחור. טס לכיוון התולעת. איכשהו בא להתקרב קצת יותר, ככה 10 מטר לפני התולעת, פתאום, מי יוצר אותו? ספמנון עם זקן, חרדי, שחור. ילד, מה אתה עושה פה? עוד פעם אתם הדתיים, נכנסים לנו לוורידים, חיה ותן לחיות, יאללה מותק, יאללה חפף, מה אתה רוצה? יאללה, יאללה חפף, לפני שאני חנג'ר אותך. אומר, תקשיב לי טוב ילד, אני בן 100 שנה, אני מכיר פה כל פינה בים, כל תלולית, כל אלמוג, כל צמח. אני מכיר פה, כל זווית, כל פנייה אני מכיר. אני מכיר פה אלפים של חללים שמתו, חברים שלי. אני מכיר הכל, אני יודע הכל. תקשיב לי טוב, אני מבוגר. אתה רואה את התולעים שאתה רץ לאכול אותם? נכון, אתה חושב שזה בחינה? זה לא בחינה. יש מתחת קרס, כשאתה תבלע אותה, היא תיכנס לך בפה, למעלה, מעל המים, יושב בן אדם. אתה יודע מה זה בן אדם? מעלינו, מעל המים, יש עוד עולם. פה זה מים, שם זה יבשה. הם יכולים לנשום אוויר. הם אנשים הולכים על 2, הם גבוהים, 2 מטר, 1.80 מטר, 2.5 מטר, גדולים. יש להם רובים, הם תופסים פילים, ממות, בואי נה, הם חזקים מאוד. הם מרימים לוויתנים מהמים. אתה פושט אותה, אתה זה צ'יפסים לשבת. הוא מרים אותך, הוא לוקח אותך, דופק לך מבוט בראש, הוא פותח לך את הבטן, הוא מנקח את הקסקסים, שם אותך על המנגל. אתם הדתיים עם השטויות שלהם. מישהו חזר משם לספר לך על זה? מישהו חזר משם פעם? לא, כמה גופות חזרו משם. תקשיב לי טוב ילד, אל תלך! גמרת רבי? תגיד רבי חנניה. יופי, חזק וברוך. עכשיו חיה ותן לחיות. ילד, אני מזהיר אותך. אתה תתפס, אני לא אוכל לעזור לך. אל תצעק לי סבא, כי אני לא אבוא.
תודה נשמה, תודה, יאללה, חפף, חפף, תן אני מהר לסילבסטר, תראה מה הולך, שמה, שני התולעים זזות. הבחור צ'יק שלנו עם הקוצים טס לכיוון התולעים. מסכן, זה למעלה עם הבוס כבר מתייבש, כמעט התייאש. חכה לתפוס מישהו. נו יאללה, הוא צריך את הביתה, לפחות איזה דג. פתאום, איזה שקיעה, בא הבחור הצעיר, בלה, כל המשקול, כל המצוף נשקע. סתבר שימו, טק! סבא! עכשיו גם סבתא לא תעזור לך. הוא רואה שהוא עולה ועולה. יו! הנה המים מתחתי והנה האוויר, הוא צודק. סבא, עזור לי! עזוב אותי! הוא צועק לבן אדם, הוא רואה מולו אדם. בואי נה, הוא רואה מסעיות, טרקטורים. וואו, איזה מנופים, בואי נה, מה זה פה עם מלא? תראה את הבן אדם הזה. והוא מביא את החכה אליו, תופס אותו, מוציא לו את הכרס מהפה, והכי מצחיק, הוא לא הספיק לאכול, התולעת נשארה, אפשר לתפוס עם זה עוד אבן. אין אדם מת וחצית אהבתו בידו, גם את זה לקח לו. הוא תופס את הדג, עזוב אותי, איזה דג תפסנו, בורי, בור ועם הארץ. לא שמעת מה אמר לך הדתי שם עם השפה, מה? מזל שלא שמעת בקולו, מה הייתי אוכל עכשיו? בוא, בוא. שם אותו על השולחן, עזוב אותי! מבוט בראש, מבוט שני, מבוט שלישי. סבא, סבא, סבא. אורך, תולעת. מביא את זה שמגרד, מוריד את הקשקשי, פותח לו את הבטן, מוציא את המעיים, זורק למים, באים חברים שלו, אוכלים לו את המעיים. שם אותו על המנגל, חם לי סבא! אורך. מספרים לאדם בעולם הזה, יש למעלה עוד עולם. יש שם דייג, קוראים לו יצר הרע. הוא שם שם גם בריא. זה גם בריא, זה לא בריא. זה לא גם בריא, זה גם לא בריא בכלל. ואתה רץ אל השלל. לאן אתה הולך? שהדייג הזה שם למעלה. יש פה עוד עולם, בעולם הבא יש עוד עולם. אה, מישהו עזר, מישהו עזר, דינג, מישהו עזר, אחרי זה, שאתה מת, לא מספיק אדם גם לגמור את אהבתו, חצי את אהבתו, אין לו מת לו, חצי את אהבתו בלו, גם זה לא נשאר. ומי אוכל את כל המעיים שלו? המשפחה, הוא ישיר כסף, הם אוכלים הכל, והוא הולך, לא נשאר לו כלום. הבנת את זה? יש פה דייג. כי חינם מזורה הרשת, הרשת הזאת נראית חינם, בעיני כל בעלי כנף, ומה האמת? צוד, צדו לנפשותם. אח שלי, כסף לא שילמת, שילמת בחיים שלך, וזה הרבה יותר יקר. אחים יקרים, דעו לכם, אנשים שלמים בחיים שלהם. ואנחנו לא יכולים לעמוד מהצד ולראות את זה ולצפות בזה כאילו לא קרה כלום, זה לא, כאילו זה לא נוגע לנו. זה נוגע לכל אחד ואחד מאיתנו. אתה רואה פה רצח עם. רבותיי, אני אומר לכם, אנחנו רואים פה מבחינה מנטלית במהותית של הרוחניות, זה רצח של תורה, זה רצח של יראת שמיים. זה רצח של אופי של היהודי. האופי שלו הוא טוב, האופי שלו הוא זה, הופך להיות ארסי, הופך להיות רע. הופך, ראיתי היום בספר... הוא מביא בשם ספר פיתוחי חותם, ספר שהביא לי הרב אדלר. הוא מביא ספר, בשם ספר פיתוחי חותם של רבי יעקב חצירה, שזה אתה יצאנו מההילולה שלו. זכותי הגן עלו ועל כל ישראל. הוא מביא, תראה מה זה, הקדוש ברוך הוא מראה למשה רבנו. מטה, מטה האלוקים. אפילו מי שיהיה בגדר מטה אלוקים, עם שמות קודש, הרי מטה שמשה רבנו עליו שמות קודש, שם המפורש. אפילו הוא, אם יהיה במקום טמא, יזרקו אותו על הארץ לפני פרעה, הוא יהיה תנין. אומר רבי יעקב חצירה, שמי זה רבי יעקב חצירה? אומר, אבל מי משה רבנו, יהודי צדיק, יתפוס לו בזנב, הוא כבר יהפך חזרה למטה אלוקים. תלוי איפה הוא נמצא, מי מטפל בו? מי מטפל בהם? הרחוב? מי מטפל בהם, באחים שלנו? מי, לאן הם מגיעים? לאיזה דיוטה מסכנים יורדים? כל אחד מאיתנו רבותי יראה להתחזק ולחזק.